אלפא בשבילי זה לצעוד קדימה. לכוון גבוה. להגיע רחוק. בשבילי להיות באלפא זה ללמוד, ליהנות ולחקור. לקרוא מאמרים אקדמיים. ולכתוב עבודת מחקר. ברמה אוניברסיטאית. עוד בזמן התיכון. בשבילי אלפא זאת האפשרות ללמוד ולעבוד אצל מיטב המרצים והחוקרים. במעבדות המחקר החדישות והמשוכללות ביותר בישראל. במוסדות האקדמיים. הגדולים והמובילים. אוניברסיטת תל אביב. אוניברסיטת בר אילן. מכון ויצמן למדע. האוניברסיטה העברית בירושלים. הטכניון בחיפה. אוניברסיטת בן גוריון בנגב. ואוניברסיטת אריאל בשומרון. אלפא בשבילי זה להצליח לכתוב עבודה אקדמית ברמה גבוהה. להיות בתוכנית שבה נכתבות עבודות מחקר חדשניות, מקוריות ופורצות דרך. בשבילי להיות אלפא זה להיות חלק מקבוצה. כל אחד יש את הלמידה העצמית ואת המחקר שלו. אבל אנחנו כל הזמן נפגשים לפעילויות לימודיות וחברתיות, למחנות קיץ ולנסיון משותפות. עושים המון כיף ביחד ומתגבשים. אלפא בשבילי זה חברים לכל החיים. לכל החיים. אנשים מאוד חכמים וסקרנים עם תחומי עניין מאוד דומים לשלי. מאוד דומים לשלי. להיות בוגר של אלפא. להיות בוגרת של אלפא זה להיות חלק מרשת של בוגרים שממשיכה להיפגש ולהתפתח יחד בעולם האקדמי. זה להשתתף בתחרויות ובכנסים בעולם עם עבודות המחקר שלנו. אלפא בשבילי זה להיות חלק מהעתיד של המחקר בישראל. להוביל, לשנות ולהצליח. אז מה אתם אומרים? בשבילכם? אז מה אתם אומרות? בשבילכם? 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 אז מה אתם אומרים? בשבילכם?